אנחנו צוללים ישר לדניס, דניס קופשו, המטפל הסיני של הטיקטוק. וואי. כן, אם ידעתם שגם גם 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 דיקור סיני אפשר בטיקטוק, לא יודעת, יש כל מיני שיטות עצמאיות לטיפול בכאבים על פי הרפואה הסינית. מה נשמע? תודה רבה. קודם כל, אני מתרגש מאוד להיות פה. בוא, דניס. תודה שבאת. אנחנו כבר מרגישים בריאים. לגמרי. אתה לא מבין כמה אנחנו נסענו לחו"ל, חזרנו וכל הג'טלג, ויכול להיות שאנחנו ככה נוכל להיעזר בך על כל כאבי הראש שתפסו אותנו בדרך. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז ספר איך הכל התחיל. אני חושבת שהכאבי ראש, הרבה פעמים זה עניין רגשי, ונגיד אצלו, אצל בעלי הצדיק, חזרנו מלונדון, בזבזנו הרבה כסף, יש לו כאבי ראש. נורא פשוט. כאילו חוסכים. נורא פשוט. לא צריך עכשיו לאכול את הראש. זה ברור. לא צריך לדקר. אז בזבזים כסף, כואב לו הראש. צריך לדקר את האשראי. לחזק את האשראי, מה שנקרא. יאללה, יקירי, איך הכל התחיל? הכל התחיל, אז קודם כל אני רוצה באמת... הכל התחיל מזה שהתחילו כאבי ראש. ממש סבלתי מכאבי ראש במשך 6 שנים. ולא מצאתי פתרון. באמת, ניסיתי 13 תרופות שונות. הלכתי ועשיתי את כל הבדיקות האפשריות. הפולשניות, MRI, CT, הולכה עצבית, שזה ממש לחשמל את הגוף. וואי. ממש בדיקות נורא כואבות. ולא מצאתי פתרון. ממש הלכתי וחיפשתי. אין, פשוט... מה, זה מיגרנות? היו לך מיגרנות? היה לי כאבי ראש נורא חזקים, ופשוט לא עזבו אותי. הייתי פשוט מסתובב עם הדבר הזה. מה, אדוויל? יותר גרוע. מה זה? זה טרמדקס, שהיה הולך איתי לכל היום. מה זה אומר? זה משכך כאבים מאוד חזק. כן? תביא רגע, חבר. תכיר אותו, תכיר אותו. הוא היה מסתובב איתי כל הזמן. כן, מה? אפשר היה להיפטר ממנו. תפתחים את זה פנימה וזה... זה מטפטף כזה, ופשוט... עשיתי את כל הבדיקות האפשרות. במיוחד, תחשבו, אני מתמודד עם כאבי ראש, ואני גם מתמודד עם ביוקרטיה, למלא טפסים, ועוד יותר הכי גרוע שהיה לי זה שרופאים לא האמינו לי. הייתי בן 24, הרופאים לא האמינו שכואב לי הראש. אוי. לא, מה יצא לכם לשקר? מה זה? אמרו לי שאני רוצה לקחת סמים, מה שנקרא. אה, סמים? אה, אוקיי. ואז אמרתי לעצמי, אני לא, כואב לי הראש. שימו מצלמות בתוך הבית. אני סובב מכאבי ראש, אין לי פתרון. עד ש... אוקיי. לא יודע, כנראה שאימא שלי מלמעלה אמרה לי, אני שולחת אותך, כי אימא שלי נפטרה. נפטרה, לא סתם, היא נפטרה בגיל 44. וערוץ 14-4. וגם הרחוב, מספר 44. אני בטוח שהיא כאן איתי והיא שומרת עליי. בטוח. היא שלחה אותך לאן? שלחה אותי ללמוד רפואה סינית. אוקיי. למה שלחה אותי? אמרה, קודם כל, כנראה שהיקום רוצה לשלוח, קודם כל, שיהיה לך כאבי ראש, תרפא לעצמך את הכאבי ראש. לפני שאתה תתחיל לרפא לאנשים את כאבי הראש, וזה בדיוק מה שיש לאנשים. היום אין לאנשים באמת פתרון לכאבי ראש. זה פתר לך את הכאב ראש? לגמרי. אני חי היום 3 שנים בלי כאבי ראש. הנקודות האלו פשוט הצילו את החיים שלי. איזה נקודות? בוא נדבר על זה, כמו למשל, אני אתן הכי דוגמה הכי פשוטה. רגע, אתה בזוגיות? אני לא. הפאנל, אתה מוצא... 3 שנים בלי כאבי ראש, מעניין למה. זה לא רפואה סינית, חשוב לי לשאול, זה הכל, סליחה. גם כבר אפשר סיבה, יש לך כאב ראש, אתה יודע, אני כבר... בדיוק, חד משמעית, חד משמעית. אוקיי, אז מה... אז בואו ניקח את זה כדוגמה הכי יפה. נגיד, תל אביב זה הראש שלנו. כן. ולעיר תל אביב מובילים אותנו כבישים. תחשוב שיש לך כביש 2, כביש חוף, כביש 4, וכל הכבישים האלו מובילים אותך לתל אביב. כן. תחשוב שפתאום כביש 1 סגור לגמרי, כביש החוף סגור לגמרי, כביש 4 עוד יותר סגור. אוי ואבוי, זה... תחשוב איזה פקקים יהיו. פקקים קשים. איזה פקקים יהיו, וזה בדיוק הכאב ראש. הפקקים האלו זה כאבי ראש. ופה רפואה סינית, אני פשוט דוקר נקודות מסוימות בגוף, שפשוט אומרות, הנה, כביש 1 סגור, אני עכשיו פותח לך את החסימה ופשוט משחרר את כל החסימה הזאת בתוך הראש שלנו. במקום לקחת איזשהו כדור שרק משכך לך את הכאב. נורא. תחשבו, זה כמו שאני אקח לך כדור, אין פקקים. אבל פקקים קיימים. לא, אני מרגיש, אין פקקים. יש הפגנות על הרפורמה. עכשיו זה, אין פקקים. צריך לתת שם דיקורים ספציפיים. זה בדיוק מה... עם הפרשים. זה בדיוק מה שהדיקור עושה. פשוט פותח את החסימות. פשוט נותן לאנשים באמת פתרון אמיתי לכאב שלהם. אז איך הגע... מה קשור הטיקטוק? את הטיקטוק אמרתי לעצמי, קודם כל, אני חושב שאני השליחות באמת לאנשים שסובלים מכאבי ראש נוראים. כי מי ששומע אותנו היום, אני בטוח שמישהו. אחד מתוך 3 אנשים בישראל שסובלים מכאב חוני. למה לא פותחים את החדשות עם המטופ אני אפילו לא יודע את הנתון האמיתי, אבל זה גורם למוות. למוות? בארצות הברית... ולהתמכרות. אני פשוט לא יודע את הנתונים האמיתיים פה בארץ, אבל זה מתים מזה. ממנות יתר שמשככי כאבים, ולמה? למה אנשים לוקחים את זה? די, סובלים. לברוח. סובלים. כן. נראה, חווית פעם של כאב ראש, נכון? ממש, הרבה מיגרנות, לצערי. מה רצית לעשות? אתה יודע, לנסות לתלוש לי את הראש, להניח אותו שיחזור אליי בהזדמנות. ואם היה לך איזשהו נקודות?
למשל כאב ראש שיש לך במצח, מקדימה, שומעים, פשוט לוחצים אצבע, בין אצבע אחת, בין אצבע שנייה, לוחצים על הנקודה הזאת, עושים איזה 2-3 דקות, והכאב פשוט יכול להעלם. אתה מכיר את הנקודה? להיעלם. זה טוב לילדים גם, יש לי ילדה שסובלת, יש לך גולה כזאת. זה לגמרי, זה פשוט... אז בוא תראה לנו, בוא תלבן אותנו, בוא נעשה את זה. אז קודם כל, ברפואה הסינית אנחנו רוצים קודם כל לתשאל, ממתי הכאב התחיל? מה מחמיר את הכאב? מה מטיב את הכאב? אבל זה הרבה פעמים דברים רגשיים, זה לחסים רגשיים. נכון. אני רוצה לקחת את זה יותר, אם את מציינת את הדברים רגשיים, אני חושב שקודם כל הגוף ואז הרגש. תחשבי בן אדם... אני חושבת שהרגש ואז הגוף, וגם זה מה שהרפואה הסינית אומרת, יש נקודה מאוד... השיא שלך, אני אתן לך את הדוגמה שלי. אני 3 שנים הלכתי לטיפול רגשי. 3 שנים לטיפול רגשי, שדיברנו וסיפרתי על הטראומות שחוויתי בילדות, והאלימות שחוויתי בבית, והקשיים בבית ספר, והאימא שנפטרה בגיל מאוחר, והמעבר... מוקדם. מוקדם מאוד, בגיל 44. והשאירה אותנו עם לב מאוד, עם חור מאוד גדול בלב. וזה טראומות. ברור. טראומות. טיפלתי בזה. אני מאוד שלם עם כל זה, אני סלחתי לאבא שלי על כל זה, זה החינוך שהוא קיבל. אני סלחתי על כל הדברים, אבל הכאב נשאר. הכאב נשאר איתי. בגוף. הגוף, בתוך הגוף. ואז תחשבי, פתרתי את הכאב הראש בגוף, הנפש... אמריה. תחשבי, נעלם הכאב. איך הבן אדם ירגיש? הבן אדם ירגיש פתאום הקלה. הוא יכול להרגיש פתאום... לנשום טיפה. תחשבי, אתמול המטופלת אצלי הייתה 30 שנה כאבי ראש. 30 שנה כאבי ראש. היא כבר חיה, היא אומרת לי, אני חיה. חיה עם הכאב הזה. אמרתי, לא, את לא צריכה לסבול. אז בואו נגיע לפרקטיקה, חייבים להגיע לפרקטיקה. הוא רוצה שתדקור אותו. אז למשל, זאת אמא שלי, היא תמיד איתי. תמיד איתי ב... יפה. ולמשל, אני משתמש במחטים, יש כל מיני מחטים, אני אשתמש במחטים שאני הכי אוהב. בוא רגע לחיצות, לפני המחטים בוא נדבר רגע לחיצות. אוקיי, אז בוא נתחיל, יש לך כאב ראש פצעת, בקדימה דיברנו, אוקיי, עכשיו יש לך כאב מיגרונותים, פצעת ימין, כאבים מאוד קשים. רואים על המסך כל מיני לחיצות שאתה עושה. בדיוק. אז למשל, כאבי ראש צידיים, מיגרונותים מאוד חזקים, לוקחים 3 אצבעות, מפרק כף היד, בצד החיצוני של היד, ואתם מרגישים פתאום בור כזה, נכון? יש לכם בור? כן. זאת נקודה. של ראש? לכאבי ראש צידיים. ממש, מיגרנה מאוד חזקה. אנשים שגם סובלים מסטרס, אנשים שסובלים מלחצים, למשל טיסה. חזרת מטיסה, זה כאב, זה נקודה שיכולה ממש לעזור לך לכאב הזה. בנוסף, יש עוד כאב מאוד מאוד חזק, שזה כאב אחורי. נכון, נכון. זה נפגש. עוד נקודות. איפה אני יכול ללחוץ? אז הנקודה נמצאת פה. ממש, באצבע מספר 5. יש פה איפה שהעצם, ואתם פשוט מרגישים כזה בור. נכון, בור. בדיוק. כל הרפואה הסינית זה בורות. איפה שאנחנו צריכים למלא, אנחנו ממלאים. איפה שצריך לרוקן, אנחנו פשוט מרוקנים. זה הכל. אני אחד פה 2 דקות וזה יעבור לי? בדיוק, זה ייתן לך הקלה. כי זה יפתח לך את החסימות. כל הכאבים האלו זה בסוף רפואה הסינית, חסימה שווה כאב. וכל מה שאני צריך לעשות זה רק למצוא את הכאב, למצוא את המיקום ולשחרר. זה כל כך פשוט. מדהים. זה באמת מדהים. זה הציל אותי. אתה צריך לבוא לפה שוב עם המחטים, ורק ההתחלה זה ההקדמה. אבל אנחנו חייבים להמשיך הלאה. הוא קיבל שהוא יקבל דיקור על הדרך. דניס, תודה רבה. תודה רבה שבאת אלינו. יש לי משהו, משפט מאוד קטן להגיד. כן, בטח. איפה המצלמה שלי פה, מספר 3? כן. אני רוצה לפנות לכל האנשים שסובלים מכאב בבית. אני רוצה שאל תאבדו תקווה. היה לי 6 שנים כאבי ראש, ואם אני אמרתי לעצמי שאני לא מאבד תקווה, היום לא הייתי יושב פה. אני רוצה לחזק אותו. אני גם עשיתי עכשיו דיקור סיני, ואני מטופלת עכשיו בדיקור סיני הרבה זמן. זה עוזר לך. זה עוזר לי מאוד. הסבירו לי שיש צד רגשי וצד פיזי, וימין ושמאל, ואת הנקודות המקבילות. זה עוזר לך, למה את הרבה זמן שם? צריך לצאת משם, למה את עדיין שם? עדיין אי אפשר לוותר, אז זה שקט כבר, זה נהיה 5 שעות שאת יושבת ככה, שמים לך מחטים, את עוצמת עיניים, חדר פרטי כזה. נחמד מאוד. במיוחד את מי עושה. סליחה. תודה רבה. חינם, חינם.